שלום עליכם, אסלאמו עליכום, פריבית דורי דרוזי. חברים יקרים, אמרתי לכם שלום גם בשפה האוקראינית, כי היום אני רוצה להכין פירשקי בגרסה האוקראינית. אמי, מורתי, עטרת ראשי, לימדה אותי להכין פירשקי כאשר הייתי קטן, והיא ילידת אוקראינה. לכן, זאת הגרסה האהובה עליי ביותר. יאללה. חצי קילוגרם של קמח לבן רגיל. כף של שמרים, בערך 7 גרמים, 3 כפות סוכר, כפית מלח, בשר אחת, 50 גרמים של שמן צמחי ו-200 גרמים של חלב פושר. לשים בסיק כרגיל, כמו תמיד לשים את הבסיק. ככה זה נראה, ואחר כך נותנים לו לנוח, כמובן חסת שמן, מכסים, נותנים לו לנוח שעה או שעה וחצי להדפחה. כעבור בערך שעה וחצי, כך זה נראה, אנחנו עושים כדורים. אני אוהב לעשות כל כדור 60 גרמים, לדעתי זה גודל מתאים לפירשקי. אפשר לעשות חסת יותר או חסת פחות, עליכם להחליט במטבחכם. אתם הבוס. כך אני עושה פירשקי, גם חסה בניילון, נותן להם לנוח 10-15 דקות, 20 דקות, כמה זמן שיש לכם. ומרדדים וממלאים. עשיתי שני מילואים היום, פירה תפוח אדמה עם בשל מטוגן. זה ה-savory פירשקי, הפירשקי המלוחים. ופירשקים מתוקים עשיתי עם, קוראים אותו, sour cherries, דובדבן חמוס, או וישניה בשפה הרוסית, נכון? זה. עכשיו, אין תאריך, עכשיו לא ה, זאת לא העונה, ובארץ בכלל קשה למצוא, אבל אני מושא קפוא, או מין קומפוט כזה סגור בסנסנת, קונה בסופרמרקט. אפשר לעשות כל מילית מסוקה אחרת, עם כל פרי שרתום אתם אוהבים, למשל תפוח אדמה עם קצת קינמון וסוכר, גם כן אפשר, והוא המנהג. הפעם עשיתי דובדבן, כי זה הפירשקי האהוב עליי מהילדות. ככה סוגרים, גם לסגור אפשר איך שנוח לכם או איך שמקובל בביתכם, במשפחתכם. אני מכסה את זה ונותן לנוח עוד 10-15 דקות, חצי שעה. כמה שיותר זמן יוצא יותר פלאפי ויותר כזה רך ונחמד. מברישים עם בשר, כמובן, את הפירשקי, והופיעים על 200 מעלות, 200 מעלות in preheated oven שהוא מחומם מראש, 15-20 דקות עד שהם נראים ככה. כשהם נראים ככה, הפירשקי הם מוכנים. אלה הדובדבן, וזה, אני היום בגדתי בתזונת קטו שלי וטעמתי משני הפירשקי. אכלתי חצי פירשקי כזה עם תפוח אדמה וחצי עם דובדבן, כי זה מצווה להיזכר בסבתא שלי, זכרונה לברכה, ובילדות. עכשיו אני חוזר כמובן לתזונה הבריאה, תזונת קטו. אבל לכבוד הפירשקי עשיתי ככה בגידה קטנה, צ'יטינג. ככה זה נראה בפנים. תודה רבה שהייתם עמנו, תודה שצפיתם בסרטון. ונתראה בעזרת השם בסרט הבא. יאללה, שלום.